פרק י"א. ותישא אותי רוח, ותווה אותי אל שער בית אדוני הקדמוני הפונה קדימה, והנה בפתח השער 25 איש, ואראה בתוכם את יעזניה בן עזור, ואת פלטיהו בן בניהו שרי העם. ויאמר אלי בן אדם, אלה האנשים החושבים אבן והיועצים עצת רע בעיר הזאת. האומרים לא וקרוב, בנות בתים, היא הסיר ואנחנו הבשר. לכן הנבא עליהם, הנבא בן אדם. ותיפול עלי רוח אדוני, ויאמר אלי, אמור, כה אמר אדוני, כן אמרתם בית ישראל, ומעלות רוחכם אני ידעתיה. הרביתם חלליכם בעיר הזאת, ומילאתם חוצותיה חלל. לכן כה אמר אדוני אלוהים, חלליכם אשר שמתם בתוכה, המה הבשר והיא הסיר, ואתכם הוציא מתוכה. חרב יראתם וחרב אביא עליכם, נאום אדוני אלוהים. והוצאתי אתכם מתוכה, ונתתי אתכם ביד זרים, ועשיתי בכם שפטים. בחרב תיפולו, על גבול ישראל אשפוט אתכם, וידעתם כי אני אדוני. היא לא תהיה לכם לסיר, ואתם תהיו בתוכה לבשר, אל גבול ישראל אשפוט אתכם. וידעתם כי אני אדוני, אשר בחוקי לא הלכתם, ומשפטי לא עשיתם, וכמשפטי הגויים אשר סביבותיכם עשיתם. ויהי כהן נביא, ופלטיהו בן בניה מת, ואפול על פני, ואזעק קול גדול, ואומר, אהה, אדוני אלוהים, כלה אתה עושה את שארית ישראל. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, אחיך, אחיך, אנשי גאולתך, וכל בית ישראל כולו, אשר אמרו להם יושבי ירושלים, רחקו מעל אדוני, לנו היא ניתנה הארץ למורשה. לכן אמור, כה אמר אדוני אלוהים, כי הרחקתים בגויים, וכי הפיצותים בארצות, ואהי להם למקדש מעט בארצות אשר באו שם. לכן אמור, כה אמר אדוני אלוהים, וקיבצתי אתכם מן העמים, ואספתי אתכם מן הארצות אשר נפוצותם בהם, ונתתי לכם את אדמת ישראל. ובאו שמה, והסירו את כל שיקוציה, ואת כל תועבותיה ממנה. ונתתי להם לב אחד, ורוח חדשה אתן בקרבכם, והסיר אותי לב האבן מבשרם, ונתתי להם לב בשר. למען בחוקותי ילכו, ואת משפטי ישמרו, ועשו אותם, והיו לי לעם, ואני אהיה להם לאלוהים. ואל לב שיקוציהם, ותועבותיהם ליבם, הולך דרכם, בראשם נתתי, נאום אדוני אלוהים. ויישאו הקרובים את כנפיהם, והאופנים לעומתם, וכבוד אלוהי ישראל עליהם מלמעלה. ויעל כבוד אדוני מעל תוך העיר, ויעמוד על ההר אשר מקדם לעיר. ורוח נשאתני, ותביאני חסדימה אל הגולה, במראה ברוח אלוהים, ויעל מעלי המראה אשר ראיתי. ואדבר אל הגולה,
את כל דברי אדוני אשר הראני.